אביחי שטרן, אדוני ראש העיר, מה שלומך? מה עצבן אותך השבוע? וואו, אריק, תראה, זה כבר כמה, האמת מלפני החגים שמדברים איתנו על החזרה לביתנו. הייתה פגישה, אומר... ראיתי תמונה שלך, נפגשת עם הרמטכ"ל השבוע, נפגשת עם אלוף פיקוד צפון. אמרתי שהרבה דברים עצבנו אותי. אמרו אבל... שהם בדרך, אתם יכולים לחזור הביתה עוד מעט. אני כבר לא מדבר על הנושא הביטחוני, שגם על זה אני חושב שעוד לא הבשילו התנאים כדי להחזיר אותנו לביתנו. אבל תראה, אריק, אתמול הוצג לי דוח שנעשה עם שותפים ותיקים שלנו, קרן רשי, ופירמת הייעוץ וראיית החשבון EY. לפי הסקר הזה אנחנו בעצם מבינים ש-67% מתושבי קריית שמונה שמועסקים במפעלים שהם אותם תעשיות כבדות שכבר העתיקו את עצמם מקריית שמונה בגלל שזו תעשייה כבדה, הסיכוי שהם יחזרו הוא נמוך מאוד. 67% מאותם אנשים שרוצים להחזיר לא רק שאיבדו את הביטחון המדיני שלהם, הם מאבדים את הביטחון התעסוקתי שלהם, הכלכלי שלהם ואת מקום העבודה שלהם. זה העוגן הכי מרכזי לכל משפחה. השאלה מה אתה מצפה שיקרה? זאת אומרת, זה המצב, והמצב הוא נתון. לא היית ברירה אלא להזיז את המפעלים האלה, כי אחרת הם היו נסגרים. אז קודם כל, אי אפשר, אני לא מקבל את האמרה הזו, אין ברירה. תמיד יש ברירה. אנחנו רואים באותו דוח גם שהיקף הנזקים הוא 2.4 מיליארד רק לשנת 24. ואנחנו גם רואים בפתיח שקריית שמונה הייתה בסיס שלה, ובעצם המלחמה החזירה אותנו אחורה. מה ששם אותנו בסיס זה החלטות ממשלה ותמריצים ומענקים לאזור. אפשר לעשות זה... יותר עכשיו, והאזור הזה יחזור לאיתנו. אתמול קיבלת.